יאללה! היי, מי רוקד? איזה רקדנים יש פה, תאמין לי מגיע לכולכם פרסים. נו, מי עוד רוצה לרקוד? נו, בתוך הבריכה. יאללה, מי שרוקד יפה מקבל פרס. עמית! לא לקפוץ. להביא לך, תחכה. יאללה, תרקדו. יאללה, אני רוצה... או, איזה רקדנים, בואו נראה. וואו, יאללה, אני אצלם. יאללה, תרקדו. יאללה, נו. איזה רקדנים. וואו. יאללה, לרקוד. נו, איפה הבנות? לא רוקדות?